היי, היום נלמד על גבולות של פונקציות. קודם כל אני אתן איזושהי דוגמה שתסביר מה הכוונה בגבולות של פונקציות. אחר כך אני אתן את ההגדרה המתמטית המדויקת, לפי קושי. ולאחר מכן אני אתן כמה דוגמאות חישוביות לאיך באמת מוצאים את הגבול. אז קודם כל התחלנו בלשאול מהו גבול. אז נתחיל בסרטוט. יש לנו איזושהי פונקציה f של x. ואנחנו שואלים מה הגבול שלה בנקודה x0. עכשיו הגבול שלה בנקודה x0 הוא בעצם הגובה שלה. אוקיי, הערך על ציר y הוא גבול הפונקציה. עכשיו נשאלת השאלה, אז למה אנחנו בכלל צריכים את המושג הזה ולא פשוט מציבים את הנקודה בפונקציה? כי לעתים רבות לא ניתן להציב את הנקודה בפונקציה, ומה שאנחנו מסתכלים עליו זה מהו הגובה של הפונקציה באזור של הנקודה, כאשר בנקודה עצמה אנחנו לא יכולים להציב אותה ולראות מה הגודל, או לחילופין אנחנו יכולים להציב אותה אבל הגודל לא רלוונטי. אוקיי, אז בואו נראה איזושהי דוגמה לזה. ניקח את הפונקציה f של x שווה ל-x בריבוע מינוס 4 חלקי x מינוס 2, ונבחן את הפונקציה הזו סביב הנקודה x0 שווה ל-2. אוקיי? קל לראות שלא ניתן להציב את x0 שווה 2, לא ניתן להציב את הנקודה 2 בפונקציה הזו, כי היא מאפסת את המכנה ולכן מחוץ לתחום ההגדרה. אבל בכל זאת מעניין אותי מהו ערך הפונקציה בנקודות קרובות ל-2. מהו ערך הפונקציה? אז בואו ננסה קצת לעבוד עם הפונקציה ונראה איך אנחנו יכולים לחשב אותו בדוגמה הזאת. אז יש לנו f של x שווה ל-x בריבוע מינוס 4 חלקי x מינוס 2. לפי כפל מקוצר המונה בעצם שווה ל-x מינוס 2 כפול x ועוד 2 חלקי x מינוס 2. x מינוס 2 מצטמצם לנו ואנחנו נשארים סך הכל עם x ועוד 2. אם כך, איך הפונקציה הזו נראית על גרף? זו בעצם הפונקציה y שווה ל-x ועוד 2. זו הפונקציה הזו. ובכל נקודה פרט ל-2 ששם יש לה חור. למה? בגלל ש-2 מחוץ לתחום ההגדרה שלנו. בכל נקודה פרט ל-2 היא שווה בדיוק לפונקציה x פלוס 2. ולכן בנקודה 2 עצמה מה בערך יהיה הגובה פה? אז זה יהיה כמובן 4, שזה 2 ועוד 2. אוקיי? ולכן אפשר לרשום את זה בכתיב מתמטי שהגבול של f של x כאשר x מתקרב ל-2 הוא 4. Okay. בואו ניקח עוד איזושהי דוגמה לפני שנעבור להגדרה. דוגמה דווקא לפונקציה שאין לה גבול. נמחק את זה, מקווה שהעתקתם. אז ככה, בואו נבחן את הפונקציה הבאה. f של x שווה ל-x חלקי ערך מוחלט של x. אז קודם כל נסתכל עליה קצת ונראה מה היא יכולה לקבל. אז כמובן ש-x שווה 0 מחוץ לתחום ההגדרה. זו בדיוק הנקודה שבה אני רוצה לחשב את הגבול. עכשיו, אם x גדול מ-0, אז למה f של x שווה? אז כאשר x גדול מ-0, הערך המוחלט של x הוא בעצם x, ו-x חלקי x זה 1. כאשר x שווה ל-0 לא מוגדר, וכאשר x קטן מ-0, הערך המוחלט של x הוא מינוס x, ולכן x חלקי מינוס x הוא מינוס 1. ואם נצייר את זה בגרף, זה 1, זה מינוס 1, הפונקציה נראית כך. עכשיו נשאלת השאלה, מה הגבול של הפונקציה
בנקודה x0 שווה ל-0. אז התשובה היא שלפונקציה הזו אין גבול. למה? כי כשאנחנו מסתכלים על ה-x'ים שמתקרבים ל-0, אנחנו מסתכלים על הערך של הפונקציה ב-x'ים האלה, אנחנו רואים שמימין אנחנו מתקרבים ל-1, אבל משמאל אנחנו מתקרבים למינוס 1. זאת אומרת שבנקודה עצמה 0 אין איזשהו גובה שהפונקציה מתקרבת אליו. זה תלוי מאיזה כיוון אנחנו מסתכלים. וכאשר אנחנו רוצים גבול של פונקציה, כמו בפונקציה הקודמת שראינו, ראינו שגם מימין וגם משמאל הפונקציה התקרבה לאותו אורך, וזהו גבול של פונקציה. לנושא הזה יש את מה שנקרא גבולות חד צדדיים, יש לה גבול מימין שהוא 1 וגבול משמאל שהוא מינוס 1, אבל גבול ממש בנקודה פשוט לא קיים. עכשיו נראה את ההגדרה המתמטית המדויקת שמכלילה את שתי הדוגמאות שהראיתי וכמובן את שאר הדוגמאות. אז ככה, קודם כל נרשום את ההגדרה ואז אני אסביר אותה באמצעות גרף. אז הגדרה אומרים כי הגבול של הפונקציה f של x בנקודה x0 הינו L, ומסמנים לימיט של f של x כש-x שואף ל-x0 שווה ל-L, אם לכל אפסילון גדול מ-0 קיים דלתה גדול מ-0, כך שלכל x המקיים x מינוס x0 בערך מוחלט גדול מ-0 קטן מדלתה, מתקיים f של x מינוס L קטן מאפסילון. אוקיי, זה נראה די מסובך ממבט ראשון, אבל בואו נראה מה בעצם כל מושג אומר לי פה, וביחד ננסה להבין את ההגדרה ותכף נצייר את זה גם בגרף. אז קודם כל, למי שעוד לא נתקל באפסילון ודלתה, בואו נסביר מה הכוונה. מהו אפסילון גדול מ-0? אפסילון נוהג לסמן לנו מרחק. מרחק או אורך. בגלל זה הוא גדול מ-0, מרחק ואורך הם דברים חיוביים. אז מה שהמשפט אומר בעצם, אם לכל מרחק שלא נבחר, לא משנה אם הוא קטן או גדול, מישהו בחר איזשהו מרחק, קיים דלתה גדול מ-0. באופן דומה מאוד, גם דלתה מציין מרחק. אנחנו תכף נראה אבל איזה מרחק מציין דלתה ואיזה מרחק מציין אפסילון, אבל עד כל משפט שלנו אומר שלכל מרחק אפסילון קיים מרחק דלתה. ועכשיו אנחנו אומרים, לכל x המקיים x מינוס x0 קטן מ-0 וגדול מ-0 סליחה וקטן מדלתה, אז בואו נסתכל קודם כל מה זה ה-x'ים האלה. עכשיו אני רואה דלתה פה ואני אבין מה הם ה-x'ים האלה. אז מה זה אומר? אני אפרק את האי שוויון הזה לשניים. הצד הזה שלו. מה זה אומר? אז זה אומר שהמרחק בין x לבין x0 קטן מדלתה. נכון? זה מה שאומר ערך מוחלט. ערך מוחלט של x מינוס x0 מודד את המרחק בין x לבין x0. אז הצד הזה אומר לי שהמרחק בין x ל-x0 קטן מדלתה. אז אם אני אצייר את זה, קח צבע אחר. אם אני אצייר את זה על גרף, אז אם זה x0, אז מה בעצם אני אומר? לכל x המקיים x מינוס x0 קטן מדלתה. כלומר, איפה הוא יכול להיות? הוא יכול להיות בין x0 מינוס דלתה לבין x0 פלוס דלתה. אוקיי? אז עד לפה מה שקיבלנו זה שלכל אפסילון גדול מ-0 יש איזשהו מרחק על ציר x, כן? מדברים על ה-x'ים שנמצאים על ציר x במרחק מסוים מ-x0,
אז דלתה אם כן מודד מרחק על ציר x. אז זאת אומרת לכל אפסילון גדול מ-0 יש איזשהו סביבה על ציר x סביב x0 בין x0 מינוס דלתה ל-x0 פלוס דלתה, כך שאם x נמצא בתוכה, אם x איפשהו בטווח הזה, ועכשיו בואו נתעסק עם הצד השני של האי שוויון, עם הצד הזה. מה זה אומר לנו? אז שימו לב שהדבר היחיד, ערך מוחלט הרי הוא תמיד גדול שווה מ-0. אז מה הכוונה שאני אומר שהוא גדול ממש מ-0? כלומר הוא לא שווה ל-0. כלומר x שונה מ-x0. אז אני אסתכל על סביבה לכל x שנמצא פה, וגם x שונה מ-x0. זאת אומרת שפה יש לי איזשהו חור. זה מה שנקרא סביבה מנוקבת. עכשיו למה אנחנו מסתכלים על סביבה מנוקבת? הסברנו קודם לכן שהערך בנקודה עצמה לא מעניין אותי. הפונקציה יכולה להיות לא מוגדרת בו בכלל, היא יכולה לקפוץ גבוה, זה לא מעניין אותי. זאת אומרת ש-x0 עצמה לא צריכה להיכנס לי למערכת השיקולים. מה שמעניין אותי הוא האזורים הקרובים ל-x0, מימין ומשמאל. אוקיי? אז אם כן, לכל אפסילון גדול מ-0 יש איזשהו דלתה שהוא מרחק על ציר x, כך שאם ה-x'ים קרובים ל-x0 עד כדי דלתה, זאת אומרת נמצאים בסביבה הזאתי, מה מתקיים לנו? מתקיים לנו שהמרחק בין f של x, כלומר הציור של הפונקציה, אנחנו מיד נצייר את זה, המרחק בציר y בין f של x לבין l שהוא הגבול, חייב להיות קטן מאפסילון. כלומר, אפסילון הוא מרחק על ציר y. על ציר y. אוקיי, אז שוב אם נקרא את המשפט מההתחלה, לכל מרחק על ציר y שלא נבחר, יש איזושהי סביבה מנוקבת של x0, ככה שאם אנחנו מסתכלים רק בסביבה הזאתי, הפונקציה קרובה ל-l עד כדי המרחק שבחרנו. עכשיו אחרי שמחקתי את הלוח נמשיך להסביר את ההגדרה באיזושהי דוגמה. אז קודם כל אני ארשום למעלה את ההגדרה. אז הלימיט של f של x כש-x שואף ל-x0 שווה ל-l אם לכל אפסילון גדול מ-0, כלומר מרחק על ציר y, קיים דלתה גדול מ-0, כלומר מרחק על ציר x, כך שלכל x המקיים, כל x בסביבה המנוקדת של x0, כל x המקיים x מינוס x0 גדול מ-0 וקטן מדלתה, מתקיים אם x מספיק קרוב ל-x0, אז f של x מספיק קרוב ל-l. אוקיי, בואו ננסה לראות את זה באיזושהי דוגמה. אז יש לי את הפונקציה הזאתי, ומעניין אותי הגבול שלה בנקודה x0. אוקיי, לפי הציור אני רואה שהגבול הזה הוא l. אז מה הכוונה שלכל אפסילון גדול מ-0? אני רוצה שאם מישהו בעולם נותן לי איזשהו אפסילון, איזשהו מרחק גדול מ-0, אני אוכל להגיד, תסתכל מספיק קרוב ל-x0, וזה יבטיח לך שהפונקציה תהיה במרחק של l עד כדי אפסילון, בתוך הסביבה הזו. אז בואו נראה איזושהי דוגמה. אז ניקח אפסילון כזה. מישהו נתן לי את האפסילון הזה. אוקיי, שוב, אפסילון הוא מרחק על ציר y. הפונקציה צריכה להיות בין l ועוד אפסילון ל-l פחות אפסילון. מבחינה אלגברית זה בדיוק יהיה שוויון הזה, הוא שקול לכך ש-f של x נמצא בין l ועוד אפסילון לבין l מינוס אפסילון. f של x הוא כמובן בציור בציר y. זאת אומרת שהדרישה שלי למצוא איזושהי סביבה של x0, שבתוך הסביבה הזו אני יכול להגיד f של x נמצא בין הגבהים האלה. עכשיו בציור קל לראות שמתי זה קורה.
כי אני מסתכל האם יש איזושהי סביבה של x, שסביבה אני יכול להגיד שהפונקציה נמצאת בין שני הגבהים האלה, וזה באמת נכון אם אני אבחר את הסביבה הזו, למשל, צאי לא כל כך סימטרי, אז אם אני אסתכל בגובה, אני אראה אכן שהפונקציה בתוך הסביבה הזו נמצאת בין הקווים הירוקים. אם הייתי לעומת זאת מנסה לקחת סביבה יותר גדולה של x0, אז הייתי רואה שנגיד פה הפונקציה מחוץ לקווים הירוקים, לכן הסביבה הזו לא מתאימה. אבל לאפסילון הספציפי הזה שנתנו לי יש את הסביבה הזאתי, x0 ועוד דלטה, x0 פחות דלטה, וכמובן שזה לא הוכחה לכך שזה גבול הפונקציה, אלא הראיתי איך עבור אפסילון ספציפי מצאנו איזושהי דלטה. אבל אפשר להשתמש בדמיון ובאמת לראות שלא משנה כמה נצמצם את הקווים הירוקים, עדיין יהיה לי צמצום מתאים של הקווים האדומים שישאירו את הפונקציה קרוב ל-L באזור x0 בגלל שזה הגבול, אוקיי? עכשיו, כמובן שרוב הפעמים אנחנו לא באמת נצייר את הפונקציה וככה נוכיח, אלא המושג של גבול בא בדיוק לענות על הצורך שאנחנו לא יודעים לצייר את הפונקציה, אבל כן מעניין אותנו מה הגבול שלה בנקודה. אוקיי? אז אנחנו עכשיו נעשה איזושהי דוגמה שמראה איך עושים את החישוב הזה בצורה אלגברית, מבלי להסתכל על הגרף. אוקיי? אז נמחק את זה ונרשום את הדוגמה החדשה. נסתכל עכשיו על דוגמה לחישוב גבול של פונקציה. נביא בפונקציה הבאה f של x שווה ל-x ועוד 7 חלקי x ועוד 1. נחשב את גבול הפונקציה בנקודה 2. אוקיי, לאן הפונקציה שואפת כש-x שואף ל-2. עכשיו אנחנו בשלב של ההגדרות המתמטיות. אנחנו לא עונים על השאלה איך לחשב מהו הגבול. את זה אנחנו נלמד בשיעורים מתקדמים יותר. כרגע אנחנו רק מדברים על איך להגדיר את הגבול. אוקיי? במקרה הזה חישוב הגבול הוא לא באמת קשה. אפשר לראות שאפילו אם נציב את הערך 2 אנחנו ממש נקבל שניתן להציב אותו, ואנחנו מקבלים 2 ועוד 7 זה 9 חלקי 2 ועוד 1 שזה 3, אנחנו מקבלים 3. אוקיי, אז יש לנו סיבה לחשוב שזה יהיה הגבול, ואנחנו רוצים להוכיח שהגבול הזה הוא באמת 3. אוקיי? אז בואו נראה לפי ההגדרה. אז מה ההגדרה אומרת? שלכל אפסילון צריך להיות קיים דלטה. אוקיי? לכל אפסילון אנחנו מחפשים דלטה. אז תרגיל כזה מתחילים ביהי אפסילון גדול מאפס. מישהו נתן לי אפסילון, אני צריך למצוא דלטה. צריך למצוא דלטה גדול מאפס. מה התנאי על דלטה? כך שאם x מינוס x0 גדול מ-0 וקטן מדלטה, אזי f של x מינוס הגבול, שזה 3 במקרה הזה, קטן מאפסילון. אוקיי? אז עכשיו אני אפתח טיפה את הביטוי הזה בשביל למצוא משהו שקול לו שאני מבין טיפה יותר. ברור שדבר ראשון אני אציב את הפונקציה. אז בעצם זה אומר x ועוד 7 חלקי x ועוד 1 פחות 3, וזה שווה ל-x ועוד 7 פחות 3x פחות 3 חלקי x ועוד 1, וזה שווה ל-7 מינוס 3 ל-4 מינוס 2x חלקי x ועוד 1, וזה שווה, אני יכול להוציא 2 החוצה, לפעמיים 2 מינוס x חלקי x ועוד 1. אוקיי? עכשיו, פה, מהו x0 בעצם? x0 הוא 2, אני יכול להציב אותו. אוקיי? ואת הביטוי הזה אני יכול להחליף בביטוי השקול לו, שזה זה. אז בעצם מה שנדרש זה מישהו נתן לי איזשהו אפסילון גדול מ-0 ואני צריך למצוא דלטה, כך שאם x מינוס 2 קטן מדלטה וגדול מ-0, מה מתקיים? מתקיים שכחתי פה רק מוחלט, שפעמיים 2 מינוס x חלקי x ועוד 1
קטן מאפסילון. ואני יכול למחוק את כל החישובים האלה, כמובן שאני ארשום אותם בפתרון תרגיל, אבל כל המטרה של זה היה להחליף את הביטוי שהיה לי פה, ה-fx מינוס l, להחליף אותו במשהו שאני יכול לעבוד איתו. כל זה חישובים אלגבריים, אבל נשארנו עם הבסיס שאומר אם מישהו נתן לי איזשהו אפסילון, לא משנה מה האפסילון זה, אני חייב להיות מסוגל למצוא דלטה. זאת אומרת שדלטה, אם תזכרו בגרף, זה צמצום על ציר x, שמבטיח לי שאם x קרוב ל-2 עד כדי דלטה, אז f של x קרוב ל-3 עד כדי אפסילון, כאשר התנאי f של x פחות 3 בערך מוחלט, גילינו שזה בעצם התנאי הזה. אוקיי? עכשיו, תזכרו שדלטה היא לבחירתי. אוקיי? אז עכשיו בואו נראה מה אני יכול לעשות. מה זה אומר שדלטה לבחירתי? זה אומר בעצם ש-x קרוב ל-2 כרצוני, נכון? אז אם x קרוב ל-2 כרצוני, אני יכול להגיד שעבור דלטה קטן מספיק, x ועוד 1, למשל אם x קרוב ל-2, אני יכול להגיד ש-x הוא לפחות 1, ואז x ועוד 1 הוא לפחות 2. למה אני מתכוון? אני רוצה בסופו של דבר, יש לי את הביטוי 2 כפול 2 מינוס x חלקי x ועוד 1 בערך מוחלט. אני רוצה להגדיל אותו ולהראות שעדיין אפילו שהגדלתי אותו אני אגיע למשהו שהוא קטן מאפסילון. עכשיו, בשביל להגדיל את הביטוי אני צריך להקטין את המכנה. אוקיי? אז אם x קרוב ל-2 עד כדי דלטה, x ועוד 1 בין מה למה הוא נמצא? אז בואו נראה את זה. x מינוס 2 קטן מדלטה, זה אומר ש-x הוא בין 2 מינוס דלטה לבין 2 ועוד דלטה. אוקיי? עכשיו, אם אני אדאג שדלטה למשל יהיה קטן מ-1, אז אני אדע ש-x יהיה גדול מ-1 וקטן מ-3. אוקיי? שוב, x קרוב ל-2 כרצוני. אז אני אומר, אני אקח סביבה כלשהי שקטנה מ-1. אם אני אקח סביבה קטנה מ-1 של 2, אז זה אומר ש-x נמצא בין 3 לבין 1. וזה אומר ש-x ועוד 1 הוא בין 2 לבין 4. וזה אומר שהערך המוחלט של x ועוד 1 גם נמצא בין 2 לבין 4. אז בעצם מה שאני יכול להגיד פה זה שאם ניקח דלטה קטן מ-1, אז אני יכול להגיד שזה קטן הוא שווה מ-2 כפול 2 מינוס x חלקי 2. אוקיי? שוב, למה? בגלל שאני רוצה להסתכל על אזור מאוד מאוד קרוב ל-2. אוקיי? לא מעניינים אותי האזורים אם אני מסתכל על גרף של פונקציה ואני רוצה לחשב את הגבול שלה. לא מעניין אותי האזור פה ולא מעניין אותי האזור פה. מעניין אותי רק האזורים שממש צמודים ל-x0. אוקיי, אז אני מסתכל קרוב ל-2 עד כדי 1. עכשיו אני צריך להראות שקיים איזשהו דלטה. אז אני אראה שקיים דלטה קטן מ-1. אז נחזור לביטוי. ואז נאמר את המשפט הבא. מישהו נתן לי איזשהו אפסילון. אם דלטה, אם נבחר דלטה קטן מ-1, אז 2 כפול 2 מינוס x חלקי x ועוד 1 בעצם קטן הוא שווה מ-2 חלקי 2 כפול 2 מינוס x. אבל מה זה 2 מינוס x? זה בדיוק x מינוס 2, זה בדיוק קטן מדלטה, לפי מה שאנחנו. אוקיי? עכשיו אני רוצה שזה יהיה קטן מאפסילון. אז לסיכומו של עניין, אם נבחר דלטה כך שדלטה גם קטן מ-1 וגם קטן מאפסילון, הרי אני לא יודע מי הוא האפסילון שנתנו לי. אם ייתנו לי אפסילון מאוד מאוד קטן, אז מספיק לי לקחת דלטה קטן מאפסילון. אבל אם נתנו לי אפסילון מאוד מאוד גדול, אז אני צריך לקחת דלטה כלשהו שהוא גם קטן מ-1 וגם מאפסילון, כלומר מספיק יהיה לבחור דלטה קטן מ-1 כלשהו. אז אם בחרתי דלטה כך שהוא קטן מ-1 וגם קטן מאפסילון, כלומר דלטה קטן מהמינימום בין 1 לבין אפסילון, אז אני ארשום עכשיו את כל התנאים מחדש.
ואנחנו נראה שאנחנו מקבלים בעצם סיכום של כל מה שעשינו. אז מישהו נתן לי איזשהו אפסילון, יהי אפסילון גדול מאפס, נבחר דלתא שקטן מהמינימום בין 1 לבין אפסילון, ואז מובטח לי שאם x מינוס 2 קטן מדלתא וגדול מאפס, אז f של x פחות 3, למעשה מה שהראינו פה, קטן או שווה מ-2 כפול 2 מינוס x, עד לפה זה שווה, סליחה, חלקי x ועוד 1, ובגלל שדלתא קטן מ-1 אני מקבל שזה קטן או שווה מ-2 כפול 2 מינוס x חלקי 2, וזה קטן ממש מדלתא, ובגלל שדלתא קטנה מהמינימום בין 1 לאפסילון זה גם קטן מאפסילון, וקיבלנו בדיוק את מה שאנחנו צריכים, את ההגדרה, ואכן גבול הפונקציה הוא 3. תשימו לב שלא השתמשנו במקרה הזה בגדול מאפס. למה? בגלל שיכלנו להציב בפונקציה את הנקודה 2 עצמה, אוקיי? ולקבל ממש 3, ואז לא הייתה בעיה, בניגוד למקרים אחרים.